מי שמחפש את הסיבה לניצחון של הליכוד על המחנה הציוני בבחירות האחרונות ומתחיל לעשות כל מיני ניתוחים בעניין, יש לי תשובה מוכנה בשבילו. Okay. שיסתכל איך הרצוג בלילותו, ליל ניצחון, בירך את אשתו אה, מיכל ואיך ביבי עשה את זה עם שרה. ובזה יש לו הפתרון לכל החידה. הרצוג פנה באופן חגיגי לאחור, במקום שעמדה מיכל, ואמר לה, בלעדייך אני חצי בן אדם, והורגש שמישהו אמר לו שכך צריך לעשות, או שהוא חשב שכך צריך לעשות, זו הייתה מצוות אנשים מלומדה, זו הייתה פנייה קלישאתית לגמרי שלא עוררה שום אמפתיה. לעומת זאת, ביבי, יכול להיות שגם לא אמרו לעשות את המחווה הזאת, שכך צריך, כך כתוב בספרים, אבל הוא עשה את זה בצורה יותר משכנעת שעוררה הזדהות. הנישוקים שהוא העריף על אשתו היו אותנטיים, הם היו אמיתיים, וזה כל ההבדל.